שלמה המלך החכם באדם אומר, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. אנחנו רוצים שהילדים שלנו יגדלו מחונכים, יגדלו עם ערכים, יגדלו בצורה הכי ישרה שיכולה להיות. אז שלמה המלך בא ואומר לנו, קודם כל תדע, בשביל לחנך את הילד אתה צריך להקנות לו כלים שגם כשהוא יזקין, זאת אומרת שהוא יעזוב את הבית ואתה כבר, הוא לא יהיה תחת המרות שלך, גם שם הוא ימשיך ללכת עם אותם ערכים שהקנית לו לפני כן. אבל איך עושים את זה? מה בעצם המטרה שלנו בחינוך? אז קודם כל צריך לדעת, שאנחנו מחנכים את הילד, אנחנו לא מחנכים אותו לפעול טוב. אנחנו מחנכים אותו לבחור טוב. כי האדם, בעצם היותו אדם, הוא אישות בוחרת. מה שמבדיל אותנו מהחיות זה שיש לנו בחירה. ואנחנו רוצים לתת לילד את הכלים לבחור בדבר הנכון ביותר בשבילו, לעתיד שלו, וכמובן גם לילדים שיהיו לו אחר כך. אז בעצם אנחנו צריכים להשפיע על הבחירה שלו. מה משפיע על הבחירה של האדם? אז בואו ניקח מסע קטן, קצר מאוד, לתוך נפש האדם. האדם בנוי משני חלקים. חלק אחד זה החלק השכלי, הנשמתי, בעצם נקרא הנפש האלוקית. זה החלק שהוא בעצם היסוד והבסיס של כל הערכים של הבן אדם, ההגינות שלו, היושר, גם את זה שזה בא על חשבונו. מצד שני, באדם יש את החלק הגופני, הפיזי שלו, שזה בעצם הנפש הבהמית. מה שרוצה אך ורק לקבל, זה שרוצה את הנוחות, זה שרוצה את ההנאות הרגעיות, גם שזה בא על חשבון אחרים ועל חשבון ההגינות שלו. אז אנחנו רוצים לתת לילד את הבחירה, לעזור לו לבחור תמיד בצד החיובי, בצד הטוב של היושר והשכל והנשמה, ולא בצד של הנפש הבהמית. זה דרך אגב הסיבה, למה לחיות ולבהמות אין בחירה. למה? כי אין להם את הצד הזה של ההגינות והיושר. אין להם את השכל שיש לאדם את התודעה הגבוהה הזאת. אז לכן אין להם בחירה. הבחירה תמיד נמצאת בין שני המחלקות האלה של מה הדבר הנכון לעשות ומה הדבר שכיף לי לעשות. בשביל לתת לילד את האפשרות לבחור בטוב, לבחור בערכים, אני צריך שגם הטוב יהיה נעים. זאת אומרת, ברגע שאני אצליח לגרום לילד לנעימות ועונג מהבחירה החיובית שלו, אז זה יעזור לו מאוד לרצות מבפנים לבחור בערכים החיוביים שאני מקנה לו. זה מה שאומר הרמח"ל בתחילת מסילת ישרים. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה שהתברר והתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. בהמשך הוא אומר, והנה הורונו חכמנו זיכרונם לברכה, שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם ולהנות מזיו שכינתו. האדם באופן טבעי שואף להנאה, לתענוג. אז אם אני אתן לילד הנאה ותענוג מערכים חיוביים, אז הוא ירצה לעשות אותם. שאל איזה אבא אחד, איש חינוך גדול, איך אני יכול לגרום לילד לשבת וללמוד? הוא אף פעם לא רוצה ללמוד. איך אני יכול לגרום לו לשבת וללמוד? אמר לו איש חינוך בפשטות, תגרום לילד ליהנות מהלימוד. תשב איתו בעצמך. כשאתה יושב איתו, תדאג שהאווירה תהיה נעימה, שהאווירה תהיה נינוחה, שיהיה קצת צחוקים ביניכם, שיהיה הרגשה חיובית. ברגע שיהיה לו כיף ללמוד, אז הוא גם יבחר ללמוד. כמו שפירש הגאון מווילנה, את הפסוק, חנוך לנער על פי דרכו גם כי יזקין לא יסור ממנה, אומר הגר"א, תחנכהו לעשות מצוות, ואז גם כשיזקין לא יסור ממנה. אבל אם תעבירהו על מזלו, זאת אומרת, תלך נגד הרצון שלו, נגד מה שגורם לו הנאה, אתה ישמע לך, עכשיו הוא ישמע, מיראתו אותך בגלל שהוא מפחד, בגלל שהוא מכבד אותך. אבל אחר כך, בעת יוסר עולך מעל צווארו, יסור מזה. וממילא, הוא לא ימשיך ללכת בדרך שהקנית לו. אז לכן, הכלל הראשון, זה קודם כל, אם אני רוצה לתת לילד להקנות לו ערכים, שהוא יבחר בטוב, צריך לגרום לו ליהנות מהטוב.